רבנו אומר שכל עבודה רוחנית בעבודת השם צריכה מסירות נפש. ושמעתי מהצדיקים שאמרו שאחד הבחינות של המסירות נפש הכי גדולה בדור שלנו זה להיות בשמחה. היצר הרע את כל כוחותיו הטיל לזירה במלחמה איתנו, זה שלא נהיה בשמחה. להטיל בתוכנו כבדות, התמרמרות, מרירות, עצבות. אחת העבודות הגדולות שלנו זה לזכות להיות בשמחה. כמובן שיש הרבה עצות איך עושים את זה. אחת העצות זה התפילה, והעצה השנייה זה חג סוכות. על כן נשתף בזמן חג סוכות, לשתף את שתי הדברים ביחד, ולבקש מהקדוש ברוך הוא שיזכה אותנו בתוך החג, לבקש מהקדוש ברוך הוא שיזכה אותנו להמשיך את השמחה לכל השנה. להקדשת השיעורים של הרב להצלחה, לזיווג, שלום בית, רפואה, לעילוי נשמת. התרומה עבור עזרה להפצת התורה. ניתן לפנות לטלפון 02-650-2929. תודה רבה ותזכו למצוות. הירשמו לערוץ של הרב ויישארו מעודכנים.